עכשיו תכירו את אביר הים, כלי שיט של חיל הים, ללא הלוחמים של חיל הים. בפעם הראשונה מרשה צה"ל לצוות טלוויזיה לתעד את הכלי הזה, ובצה"ל, כמו בצה"ל, יש לו כמובן גם ראשי תיבות, על הקשב"ם, כלי שיט בלתי מאויש, הכתבה של ניר דבורי. בהדרגה למרבי. להוריד הגבהה, כזאת המים. מול חופי עזה, 8 חודשים אחרי צוק איתן, שוב מנסים הפלסטינים להבריח אמצעי לחימה בדרך הים מסיני לרצועה. שמאלה 040. באחרונה החל חיל הים להפעיל בגזרה הזו כלי שיט לא מאויש. אביר הים שמו, מתוצרת רפאל, וזו הצצה ייחודית למערך שהיה עד לא מזמן חשאי, שהולך וגדל בחיל הים. כלי שיט שיודע לירות, שיודע לקרוז, שיודע להשפריץ מים, שיודע כמובן לתצפת במערכות ראייה מתקדמות מאוד, וכל זה כשהוא מפליג בים ללא אנשים. רק בחודש שעבר סוכל ניסיון הברחה של נשק ממצרים. לוחמי הקומנדו הימי רודפים אחר סירת הדייג הפלסטינית, משתלטים עליה ועוצרים את 3 המבריחים. הרגע הזה בו נדרש כלי שיט להתקרב כל כך לסירה חשודה הוא רגיש ומסוכן. תחשבו עליו כגשש קדמי שנמצא כרגע ואוסף את המידע שצריך להביא, ובשלב מסוים גם יודע להגיב ולתקוף אם צריך. ירוק 90, תותח מים ירוק 90. ותראו עד כמה קרובה ספינת הדבורה אל סירת הדייג הפלסטינית. החיילים חשופים לירי או להפעלת סירת נפץ. אביר הים מופעל מן החוף או מכלי שיט אחר ומשתתף במאמץ לאיתור צוללנים שינסו לחדור לישראל. וסנונית ראשונה בחיל. עכשיו כבר נבחנת האפשרות להפעיל כלי שיט כאלה גם בגזרות נוספות. גם חיזבאללה החל לשדרג משמעותית את הכוח הימי שלו. מדי חודש הולכים